פמח ידרנה זה לילה. נכון. פחייתו ולשנה לך. אז מה היה נקרא? הוא נהיה מריקבטו מי. מירך, תודה רבה. מרסי. דילך גתרקה. מירך. שלום. דחייתון. ברוכים הבאים, חוש גרדן, דחייתון, חטא, בטון יעני זכון הבנה, חמדת בטון שתתון, חמדת בטון אחלתון, נכון, אז את מילך פחי, מילך חמדת בטון אחלתון, חמדת בטון שתתון. כהיץ' כזלית ובאתקה, הרען הילי, אז בירי בקר בת חמדיך אני יכול מהי צ'י, אחד ישתתו, מירך להביא, תודה רבה. הרבה שאלני קיבל לקחת לכם. אז דום בכתה, יתון... אז מירי את הסייטי, את הגורי, מירי בכתה, כן, החנך, את המחביה. מחביה נושניה, נושן. נושניה, כן, אחר בסימה חקיה, אוכרה על סטיה, נושן גזע. אני עליין מן היחידתניה, מן אוחן, אחר דעתי תעתיה, אני אחר עליין. אז ענת שיהיה לא, ביום השבת בירי תעמדה, כי חבכת איתי השוע קטני, גם ינה נשענה נושנקיה, ובמושב בלילותיה. ברדו מירה, من یا میری لکه دا دوباره به قطف و یانو قریم لخ یوم یوم شبه میری بخخ براتا من یا از براتا من یا از علا زیله لو موشا قیلیم داکی و تاتی و من خیلتا تاتا داکی و از میری خبختا خوخا שמע בחי, מירה אי או מחרניה, ענקי יפו, ענקי אין דעקב מניה, ענקי אין מנייני. אז חילה באחי, כלו סיפוריה, כלו מה שכין לכו גפרס. אז זהו, אז ינו, בכתיית מירך באחי, ינו מירי באחה חלסטי, דעקה שרה, מירי שמע, סבתא, עמתה, אבטף, סבתא. סוטה. סוטה ומירה הבאקי, שבב בנילס. גולחנם. גולחנם, וסבא, אליאס. תעתידה, תעתי שמב חתן, יוסוחן. יוסוחן. אז דאקי מירה, מירה לחקה. אז דקה בירה, אז הנחת יחוב, יוסף חן ודקי, בכתיה לך אירני, דודה, כדודה, איך אומרים דודה? עמתה, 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 עמתו, חלסתת עטף וחלסתו דקה, כמירי, אי בראתה אביית הגורם. תדים רונה, רונה תחנה, תחנה חירי. תקנה. תקנה, לא חלסת או לא אחונה איתה? כן, לא תקנה, דקיש תקנה חלטיה ובכתה. אז חלולה בילאי, לא חלולה, יעני... הסכם, חטאם. הסכם, איך אומרים הסכם? לא, ברית, ברית... את שואלת אותו? לא, לא, אבל... לא, לא, בעברית, איך אומרים שמחליטים זוג? איזה משפחה חושבת שהבן שלה לבת שלה. שידוך. הם עשו שידוך. חותכים ברית, יש משהו, מילה כזו. בעברית. גוזרים. קוראים ברית. קורטים ברית, הוא לא משנה. אז קורטים ברית. אז מרבלה וברדו, אחרי חשתה, הייתה לך עם כלי, היא תאומלה, אז את בחרת, בראתה... לחרן חיץ'. בראתה היא, זהו. לא, תעתי, תעתה דעקיו. תעתה. דעקך, יעלה מאמן. יעלה מאמן. זהו, יעלה מאמן לכלי. אז אחני, אני ואת... יעלה, יעלה מאמן. באמת, באמת? כן. באמת? בטח. יעלה מאמן דק. יעלה, את... יעלה מאמן שניים, בני דודים שניים. כן.
את בראתה. בראתה, בראתה. את נכדה. פרונה עבדה דעקך. זהו, אני נכדה, בראתה. נווקתה, אני נווקתה. ואני נכדה. פרונה עבדה דעקך. כן. ואת שבראתה, את בראתה. חטא, בראתה עמתה מעמדה כתאתי. בראתה עמתה מעמדה כתאתי. איזה? בראתה. איזה?